ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו וזקני ישראל. משה אמר שמיני למילואים. ידוע שביום כ"ג בחודש אדר, מה שכתוב בתורה, אז הושלמה מלאכת המשכן, והקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו להקים את המשכן. משה רבנו שימש 7 ימים בתור כהן, לכהונה, כהן גדול. וכל יום ויום, מכ"ג ועד כ"ט, שזה 7 ימים בדיוק, כל יום היה מרכיב את המשכן לבד ומפרק אותו לבד. תראו איזה גיבור כוח היה, בן 81, והמשכן, כל הקרשים, כל אחד גובה 10 אמות אורך קרש, והמה וחצי המה רוחב הקרש האחד. עושה לך איזה כובד, וכל זה משה רבנו לבדו עושה, והכל היה העצים שיעקב אבינו נטע במצרים, כי יעקב אבינו ידע שעתידים להצטוות על המשכן, אז הכין מראש עצים בשביל זה. משה רבנו בא, ואז לקחו את זה איתם, הלוויים יצאו ממצרים, לקחו איתם גם את הקרשים, ועשה מהם משכן, את קלעי החצר וכל מה שצריך, שער החצר. אז אמר, ויהי ביום השמיני, בא משה רבנו והקריב. היום השמיני זה חודש ניסן, אחד זה שמיני למילואים. חודש ניסן קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. יש כאן כמה דברים שצריך להבין. א', קרא לאהרון ולבניו ואמר לו קרב אל המזבח. גם הראשי אומר, אהרון היה מתבייש ואמר לו, בוש, אל תבוש, לכך נבחרת. ממה התבייש? אהרון הכהן יצא על ידו תקלה גדולה שהם נתנו לו, אמר להם, למי זהב? ואשליחהו באש בר מינן ויצא העגל הזה. זה העגל שאתם רואים כל יום שבים לנו את הראש אל הערב רב, זה בא מהעגל שלהם, זה אותו עגל הזהב. למי נותנים רכב, למי נותנים לשכה, למי נותנים משרה וכדומה. אז אמר לו, כרב, לכך נבחרת. נגיע לזה בנהדר. אבל מה זה זקני ישראל? אהרון ובניו וזקני ישראל. מה נפקא מינה? העיקר, מי עובד כעת? אהרון ובניו. זקני ישראל, מה עושים כאן שצריך היה להזמין אותם במיוחד את זקני ישראל? אלא אמרו רבותינו, רבי עקיבא אומר, ככה אמר רבי עקיבא במדרש, העוף, כשאתה רוצה לתפוס אותו, קשה לתפוס אותו, אפילו שהוא קטן ורח וחלש יחסית, אבל הוא עם הכנפיים מכה חזק חזק ואי אפשר לתפוס אותו. אבל אם אתה רוצה לתפוס אותו, צריך לדעת איך לתפוס לו את הכנפיים בלי לשבור אותם, לשמור אותם שלמים, ואז אתה לוקח. אומר רבי עקיבא, כמו שהעוף הכנפיים שלו מגנות עליו, ככה אנחנו עם ישראל, מי מגן עלינו? מי שומר עלינו? מי שומר עלינו? חושבים שאלה שומרים עלינו. שומר עלינו הזקנים שלומדים תורה. מה זה זקן? זה שלומד תורה. זקן זה קנה. פני שיבה תקום, והדרת פני זקן, אלה שיש להם תורה. אז אם כן, אומר רבי עקיבא, כיוון שהם לומדים תורה הם מגנים עלינו, ציווה הקדוש ברוך הוא, תביא את אהרון ובניו ואת כל החכמים של ישראל. ומי אלה היו זקנים? גמרא אומרת, אלו אותם שוטרים שהיו של בני ישראל, פרעה הרשע עשה, מה שמו וזכרו, היה רוצה לסכסך, לקח שוטרי בני ישראל, שם אותם שוטרים שהם ישמרו כל אחד כמה דבנים יעשה ליום. מי שלא היה עושה, היה מכה את השוטרים. כתוב בפסוק, ויוכו שוטרי בני ישראל וכו'. אז הם עכשיו נתן להם שכרם, שהם ישבו יחד עם משה רבנו ואהרון הכהן,
וראו את חנוכת המשכן, זה שמחה גדולה הייתה. לכן יש דבר דומה. שבעים. הוא בחר אותם מכל שבט שישה, עשה שלא יהיה אפליה וחלילה, זה היה כתכך וזה היה כתכך, הביא 70 זקנים. שבט לוי לא עבד. מה? שבט לוי לא עבד. לא? לא עבד במצרים. מה לא עבד? לא הבנתי. טוב, אז לפי זה מבאר הגאון מווילנה, יש גמרא, גמרא אומרת, מאכלו של אברהם אבינו היה מאכל 74 איש. ומי שלומד את הגמרא הזאת לא מבין, מה? אברהם אבינו היה אוכל כמויות גדולות של אוכל? הרי הוא היה נדיב, ואתה רואה לבקר עץ אברהם, ויקח בבקר, שלא שיאים כמחסולת, נותן, ומאכיל ומשקה. ומה דווקא מינה גם שהגמרא אומרת לנו שהוא אכל אוכל כמות? איפה משה? כמות של כמה אתה אוכל? 74 איש. אז אומר הגאון מווילנה, זה לא פשט. היה משה רבנו אוכל כמות של 74, קראנו שם פרשת יתרו, בסוף הפרשה, שם כתוב, ולזקנים אמר שבו לנו בזה עד אשר נעבור עליכם. כתוב, ויאכלו וישתו, ויחזו את האלוהים, ויאכלו וישתו. ואלה הצילי בני ישראל, לא שלח ידו, וכולי. מי היו שם? משה ואהרון, נדב ואביהו, ו-70 זקני ישראל, ביחד 74 איש. והם ראו את השכינה, זכו לראות את אור השכינה, כתוב, ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתוהר. אז זכו לראות את השכינה הקדושה. עכשיו, אז לא שלח ידו עליהם. עכשיו הם, זקני ישראל, אברהם אבינו, וכל סעודה שהיה סועד, הקדוש ברוך הוא היה בא אצלו. השכינה הייתה באה אצלו. אז היה זוכה, אכל מאכל של 74 איש. כל יום, כל סעודה שהיה סועד, וכאן ילמד האדם כמה צריך בשעת הסעודה, שיהיה לו דברי תורה על השולחן, קבוע. כבר כתב הרב קו הישר, שאדם ייקח לו איזה ספר מוסר, או ספר הלכה, ישים לפניו בארון ליד המקום שהוא אוכל, על ההצטבה או בארון, וכל פעם אחרי שגמר את האוכל, לפני ברכת המזון, ילמד בו איזה שניים, שלושה סעיפים. זה דבר גדול מאוד, זה נקרא, זה זוכה, השכינה נמצאת על השולחן שלו, מתברך השולחן שלו. אומר, ואחר כך, כשיסיים את אותו ספר, יעשה לו סיום. אותו סיום זה זכות גדולה מאוד, שזה מקיים מצוות בראו. אז זה אמר גם כאן, הביא את זקני ישראל ואמר לו, ויאמר לאהרון, קח לך עגל ובקר לחטאת, והיה לעולם תמימים והקרב לפני אדוני. ומה היה שם? כתוב אחר כך, אני מדלג גם ברשותכם, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך, תכפר בעדך ובעד העם וכולי. ואחר כך כתוב, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, ויירא כבוד אדוני אל כל העם. תאר לך איזה מעמד זה שמשה ואהרון, שניהם בתור כהנים, פרסו את כפות ידיהם וברכו את כל עם ישראל. המדרש אומר, לא רק את עם ישראל, את אלה שהיו נוכחים, גם אנחנו, שומע, אתה והוא, כולנו התברכנו על ידי משה ואהרון. אז אומר רבנו ארי, דבר פלא פלאים, אומר משה ואהרון עם שתי ידיים, ברכו את כל עם ישראל, ועד היום אנחנו מבורכים מהם. לכן לא יכולים האויבים עלינו, לא ליברמן ולא לפיד, ייקח אותם האופל. ויובדו כולם, על קיצור הדברים. אז אומר, תאר לך, אומר רבנו ארי, למה נקרא יד? יש בה יד פרקים. פה ארבע אצבעות, כל אחד 3 ו-12. הבוין 2, 14. 14 פה, 14 פה, 28. אבל יש עוד שורש כף היד, זה עוד אחד, אז זה 15 פה, 15 פה, 30. 30 של אהרון,
30 של משה, ביחד 60 פרקים. ויש בזה סוד, הברכה חנה של ברכת כהנים על ידי ה-30 פרקים האלה. ה-30 פרקים ביחד זה 60. תספור את האותיות בברכת כהנים, יברכה אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אומרים את זה בלילה לפני השינה. כמה אותיות בהם? 60 אותיות. כנגד 60 גיבורים סביב לעם מגיבורי ישראל. אם כן, אנחנו מבורכים, אדם לא יפחד. ידע, הוא מבורך מהברכה של משה ואהרון, שברכו אותנו, את כל עם ישראל שהיו אז באותו דור, וגם את הצאצאים, אנחנו צאצאים שלהם, אז אם כן ברכו אותנו. אז ויצאו וברכו את העם, וירא כבוד אדוני כל העם. מיד כתוב, ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים. וירא כל העם וירונו, ויפלו על פניהם. איפה המחשבות שלך בהודו, באוניות, באונייה של זה? האונייה של, הוא דואג על האונייה של איראן שהפציצו אותה. כן, הראש שלו לא פה, מה אני אעשה? כן. אז בקיצור, המדרש אומר, זה פעם ראשונה שירדה אש מהשמיים. ממשיך המדרש ואומר, ותדע, 8 פעמים ירדה אש מהשמיים. 4 ירדה לטובה, ו4 ירדה לא לטובה. איפה הם? אומר, 4 ירדה לטובה, זה הפעם הראשון. מה זה יצא אש? בדמות אריה. היה, כמו שהגמרא אומרת, על המזבח היה נקרא מזבח אריאל. אחרי הנביא אומר, הוי אריאל, אריאל, קריאת חנה דוד. זה בית המקדש. המזבח היה נקרא אריאל, כי המלאך אוריאל היה יורד בדמות אריה ואוכל את הקורבנות ומעלה אותם למעלה. זה לא אכילה שלנו, זה לא מושגים שלנו. אז זה היה פעם ראשונה שירדה אש מן השמיים. פעם שנייה שירדה, כל הזמן זה לא היה, עד זמן שבא גדעון. זוכר גדעון? איך קראו לאבא שלו? גדעון בן יואש, שהוא בליל פסח שמע מאבא שלו את הניסים והאותות והמופתים, אמר, והיה כל נפלא אותם, למה המדיינים עושים לנו צרות? אז הלך ובסוף נגלה אליו הקדוש ברוך הוא, אז הוא הקריב קורבן וירדה אש ואכלה את הקורבן. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, לך בכוחך הזה והושעת את ישראל. והמפרשים אומרים, תראה פלא, גדעון היה עובד עבודה זרה. לפני זה עבד עבודה זרה, את האלוהים של מדיין. ופתאום הוא שומע מאבא שלו שהקדוש ברוך הוא בעולם, והוא עושה ניסים ונפלאות. אז הוא הולך שואל את הקדוש ברוך הוא, אתה נמצא, אני רוצה להכיר אותך. והקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ועושה לידו, על ידו עושה ניסים, בגלל האמונה. אז הייתה לו אמונה. אז זה פעם שנייה שירדה אש מן השמיים. פעם שלישית, מה היה בנביא? נו, מי זוכר? רגע, כבר אליהו הנביא, זה סוף בסוף. לפני, יש עוד, בהיסטוריה. מי היה עבדאי שהיכה בפלסטינאים? שמשון, בראבו עליק. איך נולד שמשון? מה היה הסיפור? נו, אני צריך להוציא מהם בכוח. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שאשתו של מנוח הייתה יושבת יום אחד בחצר ונגלה אל המלאך. והיא רצתה להקריב לו קורבן. קראה לבעלה, ובעלה אמר, אני אביא לך אוכל, משהו. אמר לו, לא, אני לא אוכל בלחמך. אמר, הוא עשה קורבן ויצאה אש מהשמיים ואכלה את הקורבן. ואז נולד שמשון, והוא הושיע את ישראל 40 שנה, נלחם בפלישתים, הרג בהם הרג ואובדן, בלי בית המשפט הבינלאומי, בלי שום דבר עיקה בהם. אז כמה נהיה לנו כבר? שלוש. עכשיו הרביעי, זה היה דוד המלך,
עליו השלום. דוד המלך עליו השלום, בזמן ש... רגע, רגע, היה לו עליכם מגפה, ואז וירא את מלאך השם ידו נטויה על ירושלים. איפה הוא ראה אותו? בגורן הרבנה היבוסי, זה בהר הבית, מוחרם שריף, טבע נעדה, מור טבע פלסטין, כעלק, תגיד לאבו מאזן שישאר בגרמניה, הלך לבדיקות, הלך בדיקות, בדיקות, אין לו לא לב ולא דם ולא מוח, פשמוך. אז שמעת? אז ראה את מלאך השם ידו נטויה על ירושלים, מיד הקריב דוד המלך קורבן, ירדה אש מהשמיים ואכלה את הקורבן. אז זה ארבע. ועוד יש חמישי לטובה, שלמה המלך. שלמה המלך ביום שחנך את בית המקדש, אחרי ששבע שנים לא אכל ולא שתה ולא ישן, מתן שנת העיניי לאף הפי תנו מה. בשבע שנים שם את המיטה שלו, אומרת הגמרא, שם, באזור, בתוך הר הבית. אמר, אני לא זז מפה, אני רוצה לראות איך אתם מתקדמים בעבודה. שבע שנים בנו ושכללו את כל בית המקדש. באותו יום שרתה עליו רוח הקודש, חיבר שיר השירים, ומה אמר שם? קורות בתינו הרזים, ראיתנו ברותים. הוא הביא העצים מגן עדן. כולם זהב, והגמרא אומרת, היו העצים, שם אותם בהיכל, והיו צומחים כל שנה עוד שתי עמות, שתי עמות, שתי עמות. צומח, זה זהב פרוויים. מה זה פרוויים? שפרה ורווה. יראו עינינו וישמח ליבנו בקרוב. אז זה היה שלמה, זה פעם חמישית. ויש לנו עוד חמש, זה ארבע פלוס, יש עוד אחד בונוס. עוד חמישה שהיו גם כן, היה זה. עכשיו החמישה הבאים היה אצל אליהו, כמו שאמרתי. אז מי היה? בהתחלה היה אליהו. אליהו, כשהיו עובדים את הבעל, אמר, עד מתי אתם פוסחים השתי הסייפים? אם השם הוא אלוהים, לכו אחריו. בעל הוא האלוהים, לכו אחריו. ואז הוא הכין קורבן, וגם הם הכינו, הביאו, שמו את חייל בית האלי מאחורי הזה, ואמרו לו, כשאנחנו נצעק הבעל עננו, אתה תדליק את האש. זה בא נחש והקיש אותו. ודוד המלך ואליהו הנביא התחיל, ויהתל בהם אליהו, התחיל לצחוק עליהם. אמר להם, אולי כשיח וכשיג לו, אולי ישן הוא ויקץ. יש שיר בערבית, שרים אותו מוצאי שבת, יש בו 42 בתים. כל הליצנות שאליהו הנביא עשה מבהם, הכל כתוב שם, משהו אפלה ואפלה. אז אני זוכר, הייתי תינוק, אמא הייתה שרה לנו אותו בערבית. אז זה משהו פלא פלאים. אז זה היה אליהו הנביא, עכשיו צעק, ענני השם ענני. מה זה ענני? פעמיים. ענני שתרד אש מהשמיים, וענני שלא אמרו שאני עושה מעשה כשפים. מיד ירד אש מהשמיים וכולם צעקו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אז זה היה בזמן אליהו. אחרי אליהו הנביא, אתה תמשיך כל רגע, תפריע, אתה באת להפריע, אין דבר, אני רגיל לזה. אחר כך מי בא? נדב ואביהו. באו ויקחו בני אהרון, זה הפרשה שלנו, נדב ואביהו איש מחתתו, ותצא אש, מת השם, ותאכל אותם, בעוונות הרבים, הלכו אלה היו צדיקים, שקולים, כמו משה ואהרון. אז זה היה נדב ואביהו. פעם שלישית יצאה אש בזמן שאכלו, מי אכילנו בשר? ראה עם כמתעוננים, מי אכילנו בשר? זכרנו את הדגה שאכל במצרים, את הבצלים ואת השומים, ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אלא מן עינינו. מיד שיצאה אש מהשמיים, ותאכל בקצה המחנה. ואז היה מה שהיה, שמשה רבנו התפלל, נעצרה אש. אז זה פעם שלישית, בשר. פעם רביעית מה היה? קורח. קורח ו-250 איש שבאו להקטיר קטורת, יצאה אש ושרפה אותם. זה היה רביעי.
אחר כך היה עוד פעם עם איוב. איוב איש היה בארץ עוץ, היה מקריב כל יום, עד שיום אחד, ותיפול שבע ותיקחם, ובאה האש, אחזה בבית, והכל הלך. סוף יהיה, אליהו הנביא, זה אליהו הנביא יבוא במהרה, אז יש לנו נדב ואביהו, אחר כך יש לנו הבשר, קורח, איוב, והיה אליהו, פעמיים אליהו שלח אש. הרי אחאב רצה לתפוס אותו שלהרוג את אליהו. מה עשה אליהו? כל שרי החמישים שהיו באים קצינים בכירים אליו, מיד ירדה אש מהשמיים ושרפה אותם. עוד פעם באו יום אחר כך, עוד פעם באו שליחים, עוד יותר דרג יותר גבוה, דרג שגרירים באו, מאבו דאבי ומסחמטין ומאוד מאורדון ומאוד בכל מיני מקומות, ועלו כולם בלהבות. אז ואז זה היה, יצא אש, אז כך אומר המדרש, שזה הפעם הראשונה שיצא אש, זה היה כאן במשכן, שיצא אש ואכלה את העולה והכל. ומאיפה למדו? ותצא ותאכל, ותצא וו תצא, שש תצא, וו תאכל, שש תאכל, אז שישה ושישה. עתיד לבוא, אומר, אז איפה השישי? אומר לעתיד לבוא, לעתיד לבוא יצא הקדוש ברוך הוא, כי באש השם נשפט. מה אתה חושב? הוא יעשה מלחמה עם כל אומות העולם, איך הוא יעשה? יצא אש מהשמיים, והוא יבוא עם האש הקדוש ברוך הוא. והיו, איך אמר שם, קראנו בהפטרה של שבת הגדול, והיה ביום ההונה, בא יום בוער כתנור, והיו כל עושה רשעה קש, וליהט אותם היום הבא. ולא יישאר שריד לבית עשיו, יאבד אותם כולם אבדן, לא יישאר בהם זכר, אפילו רמד לא יישאר, אתה יודע מה זה רמד? אפר לא יישאר בהם, כלום, אש שאוכל את הכל. ואז אומר, ואז מה יהיה? ונגד זה כנב כבוד. יעשה כבוד לכל חכמי ישראל שלומדים תורה, ייתן להם חלקם וכבוד גדול, יהיה לנו בעזרת השם, הכל יהיה במקומו בשלום. אחר כך שאלו המפרשים, למה אמר ויהי ביום השמיני, לשון צער? הרי כל וי צער, והיה שמחה. כמו ויהי בימי אחשוורוש, היה לנו אחשוורוש מלך טיפש. עד שהפרסים שמו מלך, שמו אותו אהבל אחד, אחשוורוש. פעם הרג את אשתו בגלל החבר שלו, פעם הרג את החבר שלו בגלל אשתו. אז זה מג'נון, מלך הפכפך. ויהי, גם כאן, אבל כאן למה ויהי ביום השביעי? הרי אנחנו חותכים את המשכן, מה ויהי? אז המדרש שואל את השאלה הזאת, משיב פסוק נורא קשה מאוד. לשחוק אמרתי מהולל ולשמחה מה זו עושה. אומר המדרש, מיום שנברא העולם אין שמחה שלמה. אין. יש שמחה שיש איתה חס ושלום עצב. אומר, אפילו אדם נושא אישה, מה הסוף? שישאיר זכר. ישאיר ילדים ואחר כך הוא הולך לעולמו. אז שחוק אמרתי מהולל, שמחה מה זו עושה. לכן כתב הזוהר, זוהר חדש כותב, שיזהר האדם מאוד כשיש לו שמחה בביתו לעשות לפני כן תענית ויעשה סעודה לעניים, יאכיל עניים, ככה היו נוהגים לעשות. ואם עניים מאכילים אותם וגם מזמינים לחתונה, מזמינים עניים, לא כמו היום שמים שוטרים, שומר על זה. הנה יום אחד, היה אחד בשיעור קבוע, לא אזכיר שמות, אתם מכירים אותו. אמר לי, אני מתחתן, הבן שלו מתחתן סוף סוף, בגיל 36, ברוך השם, הגיע לחופה, 36. לפעמיים חי. אמרתי לו, טוב, נלך. איפה זה? אמר לי, בתל אביב. איפה בתל אביב? אני עוד לא מכיר, לא הייתי יודע, אמר לי שמה, איך קוראים לזה שמה? ליד שפת הים, נו, איך קוראים לזה? איך?
לא יודע איך, לא, לא אנגר, לא, מקום שם יותר בכיוון דרום. בקיצור, הגעתי לשם. הגעתי לשם עם הכתובה והזה, אומר לי השוטר, כן, לאן אתה? אמרתי לו, אני הולך לעשות חופה, מחכים לי. אומר לי, מה קוראים לחתן ולכלה? מאיפה אני צריך לדעת אם קוראים לה פיצי או מיצי, מה אכפתי אני? התחלתי להתווכח איתו, עד שוב התווכח, בינתיים האבא הגיע. אז זהו, שם היה פעם חניון של העירייה, איך קוראים לזה שם? איך? לא יודע, אני יודע, היה גלי ים, העיקר עצבנים, הים היה עצבני אותו היום. בקיצור, השומרים, אמרתי לו, מה אתה שם שומרים? תביא עניים שאוכלו פה. מסכנים, אולי מי יודע איזה אוכל יש שם, השם ירחם ויציל, שמור ויציל. אז אומר, אם כן, אדם יזהר, כך אומר הזוהר, שגם השטן מתקנה, אז קשה שמחה תמיד, אדם יזהר לעשות, להזמין עניים שיבואו לשמחה אצלו כדי שיהיה שמחה. ומביא, המדרש מביא, אחד אחרי השני. אומר, תראה, אדם הראשון נברא, היה שמח, בסוף מה קרה לו? קין הרג את הבל. אין קושי כזה שאח הורג את אחיו, בר מינן. אחר כך אברהם אבינו שמח שהתנסה 10 ניסיונות. ניסיון עשירי עקד את יצחק אבינו. מה קרה? שחזר משם ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. היה צריך לקבור את שרה ולחפש לה קבר בחברון, קבר אותה. אותו הדבר יצחק אבינו. עד שהתפלל שיבואו לו בנים, באו, והנה ויהי עשיו, איש יודע ציד, איש שדה. וואי וואי, עשיו משהו שמו היה הולך למרחוק, התפרסם בכל העולם, יותר מביידן, היה משהו מיוחד, עשיו. אחר כך, ועשיו ונשותיו, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, כך כתוב. אחרי זה, עליו השלום, יעקב אבינו עליו השלום, אבא שלנו, בחיר האבות. מסכן, עד שהלך לבית לבן, ועד שטרח והביא את הילדים, תנה את נשי ואת ילדיי, שרבתי אותך בהמה, וזה באו עליו צרה של דינה, ואחר כך צרה של יוסף, עד סוף ימיו. 17 שנים האחרונות היה לו שקט. אז יעקב גם מסכן לא נח. אומר המדרש, אם כן תראה, לשחוק אמרתי מהולד, פה בעולם הזה לא באנו להנות ולחיות, אלא באנו לעבוד את השם. אותו הדבר אהרון הכהן, כאן בפרשה הזאת, עד ששמח איזו שמחה גדולה. והגמרא אומרת, אלישבע אשתו, כארבע שמחות ראתה באותו היום. ראתה את בן יבמה, מי זה בן יבמה? הגיס שלה, משה רבנו, משמש בכהונה. ראתה את בעלה, נעשה כהן גדול, הוכתר לכהן גדול בשבן המשחה. ראתה את שני בניה, שהם שני סגני כהונה, נדב ואביהו. ראתה את אחיה, מי זה אחיה? נחשון בן עמינדב, הרי אחותו, אחות נחשון, ויקח לו אהרון. נחשון בן עמינדב, לא לאישה. אז הוא לקח את אלישבע בת עמינדב, אחות נחשון לא לאישה. נחשון עיכב הקורבן הראשון, ביום הראשון. הוא אומר לכם, תדע, לשחוק, אמרתי, מהולל, שמחה, מה זה עושה? בעולם הזה אין שמחה שלמה. בעזרת השם, בקרוב יבוא משיח, ואז ימלא שחוק פינו, ושולנו רינה. אז אומרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. אז תהיה שמחה שלמה בעזרת השם, כמו שצריך. אחר כך שאלו המפרשים עוד דבר, תחילת הפרשה. והיא ביום השני, קרא משה, אחרי זה כתוב, פסוק ג' ואל בני ישראל תדבר לאמור. מה הפירוש? מיותר. ואל בני ישראל תאמר, או אל בני ישראל תדבר. תדבר לאמור. מה העניין שאמר לו תדבר לאמור? אז רבי יוסף חיים מפרש את זה לפי מעשה שהיה. אומר, היה פעם יהודי אחד
שפתח כותב, אתה יודע מה זה כותב? תלמוד תורה. תלמוד תורה בבית שלו, היו פותחים בבית, היה פרטי. אז היה להם כותב, פתח כותב, ובאו לשם הילדים. ילד אחד היה בן העיר, איש בן של משפחה חשובה, חכמים, יודעים תורה והכל. בא גם איזה כפרי אחד, הביא את הבן שלו, מסכן, לא יודע, פלח, הביא אותו, קיבל אותו, לא חסר שלום. אז לא היו כמו היום, תביא ציונים, תביא תעודות, תביא המלצות, מי בא ללמוד תורה, בוא, ברוך הבא. רבי אליעזר הגדול לא הלך בגיל 28, אצל רבן מוחמד זכאי, קיבל אותו בזרועות פתוחות. מה, אותו דבר. יותר מזה, הגמרא לא למדנו השבוע, למדנו. שהיה הלל הזקן פעם אסף את כל חכמי ישראל התלמידים בא ללמד אותם תורה. אמר, מי כאן חסר? אמרו לו, כולם פה. אמר, כולם נמצאים? אמרו לו, לא, יש אחד קטן שבכולם, יוחנן בן זכאי שמו. אמר, אני לא מתחיל את השיעור עד שיבוא גם הוא. הלל הזקן ככה היה. הביא את רבן יוחנן בן זכאי, בסוף נהיה נשיא של ישראל. אז אתה לא יכול לדעת אף פעם איזה יצלח הזה או זה. אמר רבי עקיבא, היו לו תלמידים בצעירותו, היו לו תלמידים בזקנותו, שנאמר, בבוקר זרע עין זרעך, ולערב אל תנח את ידך, כי לא תדע איזה יצלח הזה או זה. לפעמים חושב זה יהיה גדול הדור. סוף דברים בטלים, גדול ה... הוא עוסק בפוליטיקה, והוא עוסק ביהלומים, והוא בהייטק, אבל זה צריך להשקיע, אז צריך ללמד תורה. אז הוא אמר, תדבר למור. מה זה דבר למור? תלמד את הילד, תגיד לו שיגיד אחריך. אז מביא רבי יוסף חיים מעשה, אומר שקרא לאיזה תלמיד, וקרא לו, אמר לו, הרי הם קוליך, ואמור אחריי כך וכך, אמר. אחרי זה קרא לבן הכפר, אמר לו, הרם קולך ואמור אחריי. אז הילד הזה, מסכן פטי, לא יודע, אומר לרב, הרם קולך ואמור אחריי. אמר לו, לא, אני לא אמרתי שתגיד הרם קולך. אני, אז הוא חוזר הרב, לא, אני לא אמרתי שתרים קולך. אני אמרתי שעד שראה שזה לא עסק איתו, אז הביא את הילד ההוא ושם אותו דוגמה, אמר תשמע ממנו ותראה. אז אמר לו, אתה לא הוראות, אומר אותו הדבר, ובני ישראל תדבר למור, שהרב שמלמד את התלמיד, ייתן לו לתלמיד לדבר, כדי שגם הוא ידע אחר כך, לאורך ימים ושנים, התלמיד הזה יהיה תלמיד חכם, וירצה ללמד אחרים, אז הוא צריך לדעת איך לדבר עליהם. לכן אמר, ובני ישראל, תדבר למור, תאמר להם. מה תאמר להם? כחור שעיר עזים. זה שתאמר להם, כחור שעיר עזים, וחטאת וכולי, ועגל וחבס. אמר, זה אשר דיבר השם תעשו, ויראה עליכם כבוד השם. מה זה דיבר? ודאי. אם השם אומר, ודאי אנחנו עושים. מה זה? זה שדיבר עליכם השם תעשו. יש פה רמז גדול. תעשו, תיקח את המילה תעשו, תף, עין, שין, וב. תף לבד זה 400 איש של עשיו. יש ידוע 400 כוחות טומאה. זה מה שכתב רבי אברהם אזולאי עליו השלום, שאם אדם עברו עליו 400 ימים רצופים, בלי יום של מחשבה, של אמונה בשם יתברך, זה כבר אין לו נשמה. די, אבוד, אבוד מהעולם. מוכרח שיהיה יהודי שבתוך 400 יום יהיה לו יום אחד של התעוררות. לכן, רחם עלינו השם, יש לנו יום הכיפורים פעם בשנה, ואין שנה שיש בה 400 יום, אף פעם. גם שנה מעוברת יגיע 385, אז יש עוד 15 יום להיות 400. אז כך, וגם יש לנו את הימים שבין פורים לפסח, כך כותב רבי אברהם אזולאי, אלה ימים שכל יום אנחנו יוצאים משער של טומאה
לשער של טהרה. זה שאמר ויאמר כי יד על כס יה מלחמה על אדוני בעמלק מדור דור. אומר רבי שמעון בר יוחאי ויאמר כי יד י"ד באדר רוב העולם עושים אז פורים, מוחים את עמלק. על כס יה יבוא תתוו שאחרי זה, אז עבר 30 יום ונתהרנו ושרפנו את החמץ ובאנו בליל הסדר כולנו מסובים ושמחים ומקבלים עלינו מלכות שמיים והקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו בא אלינו ושמח איתנו ואנחנו שמחים עמו, מלחמה על השם בעמלק מדור דור. זה תעשו, תעף, הלו, תעף זה 400, אז מוחה כל 400 כוחות של עשיו. זה כנגד זה אברהם אבינו שילם 400 שקל כסף עובר לסוחר. כנגד זה היה 400 שנים היה צריך להיות במצרים, כי גר יזרעך בארץ לא להם. זה מלידת יצחק, 400 שנה. כנגד זה מה היה עוד? נו? מה היה? 400 זה אמרנו, 400 איש של עשיו. מה היה עוד 400? נו, מעשה בשני אנשים שהמרו זה את זה ואמרו מי ילך ויקנית את הלל ויכעיס אותו. אמר אחד תן לי 400 זוז ואני אלך לצער אותו, והלך וצעק לו ביום שישי מי כאן הלל, מי כאן הלל, ולא הצליח. מה אמר לו אחרי זה? בגללך הפסדתי 400 זוז. אמרנו תפסיד 400 עוד 400 הלל לא יקפיד. היה עליו השלום מורה שלנו חכם מנצור בן שמעון זכותו תגן עלינו צדיק יסוד עולם, היה תמיד אומר אם אתה רואה מישהו כועס עליך תגיד בשקט הלל לא יקפיד, ירגע. אז היה לפעמים בכיתה היה מישהו עצבני, היה מהר רותח מהר, אבל הלל לא יקפיד, והיה נרגע. זה סגולה, סגולה תאמר הלל לא יקפיד. זה, כן, יש לו תמיד מה להוסיף, זה משהו, גאון הגאונים. מה? הרב אמר שכל באי זה צער. כל? כל באי זה צער. נו. בבריאת העולם כל יום היה באי, בערב, באי בוקר. מה הצער שלנו? שגנז ראה רשעים שבהילה, אתה שואל למה כתוב ויהי אור, ויהי זה צער. שמה בגלל שראה הקדוש ברוך הוא שעתידים לבוא רשעים בעולם, כמו ביידן שהולך כעת עם האיראנים, וכמו נסראללה יחרב בית אבו, וכמו אבו מאזן יחרב בית אמו, וכן עשה הדרך, אז גנז את האור, לכן ויהי אור. כן? אתה צריך לדעת, זה מאיראן, בעיקר מאיראן שם, כן. אז זה העניין. טוב, אז בקיצור, אז אם כן זה תף. תעשו, תף, ואחר כך עשיו, אותיות עשיו. יוצא על ידי מלאכת המשכן, אתה מכניע 400 איש של עשיו ואת כוחו של עשיו. זה שאנחנו אומרים במוצאי שבת, אדם משתדל להגיד 130 פעם אליהו הנביא. הראשון שכתב את זה היה גאון הגאונים, רבי אליהו הכהן האיתמרי מאיזמיר. היה לפני 400 שנה, איש קדוש מאוד, בעל שבט מוסר, אבל הוא יש לו מדרש תלפיות ועוד, כתב 60 ספר, והיה איש מאוד קדוש. אמר לי יהודי אחד שהיה בטורקיה עכשיו, וראה את קבר רבי חיים פלאצ'י למרגלותיו של רבי אליהו הכהן מאזמיר. איך מתאים. אפילו שרבי חיים פלאצ'י נפטר לפני בערך 160-170 שנה, ואליהו מאזמיר זה 300 וכמה שנים שנפטר. היה גאון אדיר, רבי אליהו
מזמר. אז הוא שגילה להגיד במוצאי שבת, למה? כי כל מוצאי שבת עשיו מתגבר מחדש ורוצה לבוא עם גוג ומגוג ולעשות מלחמה עם ישראל. אז אם כן, אז כתוב כך במדרש, יש מדרש מביא אותו הרב שבילי אמונה, זה מובא גם בירקות שמעוני. מדרש אומר שגוג ומגוג נמצאים מעבר לאיזה חומה, ויש חומה מפסיקה בינינו לבינם, והם כל הזמן, כל השבוע, עובדים להרוס את החומה כדי לחצות אותה ולבוא לכאן לארץ ישראל להילחם בנו. ואז כל יום, כל שבוע הם הורסים, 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 עד שמגיע מוצאי שבת מצליחים למחוק את החומה ובאים לעבור את החומה. ישראל עושים הבדלה, לכן תראה, זה טעות, אלה שעושים הבדלה מאוחר, טועים, טועים, טועים. ומרן צועק על זה, מרן בספרו, ספר המגיד, הבאתי את זה מבשרת ציון, כתב שלא טוב אלה שהם עושים הבדלה מאוחר, אלא צריך מיד לעשות הבדלה כדי לעצור את כל כוחות החיצונים. כל עוד שלא עושים הבדלה, אין משהו שמגן עלינו. עכשיו היה שבת, יצאה השבת, יצאו כוכבים, די, מה אתה מחכה? אתה עושה הבדלה, אתה שומר רבנו תם, שמור רבנו תם. אתה עושה לפי שיטת הגאונים, שיטת הגאונים. מיד תעשה שקט, אל תפריע. מיד עושה הבדלה, ואז החומה עומדת מחדש. בשבוע שבו יבוא משיח, יעשו ישראל הבדלה והחומה לא תעלה. ואז הם יחצו את זה ויבואו, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, תפדל, אהלן וסהלן ביק, תעל להון, יגוג אבן אל-מגוג. והקדוש ברוך הוא יכה אותם מכה ניצחת. אז זה אמר, תעשו 400 יום של תשובה, חמץ, ואז אתה יכול. אותו הדבר, הגאון מווילנה כותב, הגאון מווילנה, תפסיקו כאן קריאות ביניים, די. גאון מווילנה כותב שמי שישב 1,000 לילות רצופות בלימוד תורה יכניע את השטן לחלוטין. סיום אחד היה עליו השלום, תלמידו רבי חיים מוולוז'ין החליט, הם היו 100 תלמידים של הגאון, התחילו ביחד. אחרי 100 יום נפלו 500, לא הצליחו. עבר עוד 50 יום, עוד 100 יום, אחרי 300 ימים כבר לא נשאר אף אחד, נשאר רק רבנו חיים מוולוז'ין היחיד. הגיע הלילה 1,000, ועמד רבי חיים מוולוז'ין, כל בית המדרש התמלא מפה לפה, בא אולי 10,000 איש. וישב והתחיל ללמוד. טבל במקווה והכין את עצמו וישב ללמוד, והנה רוח שערה באה, ברקים או רעמים, והיה חושך וצלמוות בעולם, כל הנרות קבעו, ורעש גדול. מה קרה? שטן ראה שעומדים לגמור אותו, אז בא להפריע. מיד עמד רבנו חיים מוולוז'ין על רגליו ואמר, פתח את ההיכל ואמר, ריבונו של עולם, אני בשר ודם, השטן הוא עשוי מאש, והוא רוצה להילחם בי, אני אין לי כוחות להילחם בו. הוא נלחם בי בדרכים לא קונבנציונליות. הוא בא עם צצת אטום נגדי. אני, מה יש לי? אפילו רובה, אני לא אקדח ולא כלום. אמר, ריבונו של עולם, אם הוא רוצה פה מול פה, אני יכול עליו. אני אשמיד אותו. אבל אם זה, אז אני חוזר בי, אני הולך הביתה לישון. מיד, רק סיים לדבר, נהיה שקט. חזר השקט על מקומו וסיים את כל הלילה ואמר, יהיה בשורות טובות. אנחנו מחכים, עד עכשיו אנחנו מחכים שיהיו בשורות טובות. אז זה אמר, תעשו בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. למה אומרים 130 פעם אליהו הנביא? יפה, נו למה? תגיד, 130 דווקא, נו. אז תדע, אליהו, אם תיקח את האותיות א', ל', י', כ', ו', אליהו, אתה יכול לעשות מזה 120 צורות.
אתה יכול, כי זה חמש אותיות, אתה עושה ככה, א', למד, ה, י, ו, זה אליהו רגיל, אך אתה עושה א', למד, ה, ו, י. אחר כך לכן כך תמשיך לשחק, אצלך 24 רק מתחיל באלף. אחר כך תעשה 24 מתחיל בלמד, זה נקרא צירוף, זה מקורו בספר יצירה. אז זה נהיה עד שאתה תגיע ל-120. זה תגיע ל-120. עכשיו איפה עוד 10? אז יש לי אליהו באותיות ישרות, פשוט, אליהו פשוט ישר, ויש גם הפוך. אז גם ישר וגם הפוך, וזה על פי הקבלה. כך כתב רבי אליהו הכהן מאיתמרי. אני זוכר, היו נשים זקנות, היו שמים גרעינים וסופרים. כל פעם, כשלא תבלבל, אלוהי הנביא זכור לטוב, מוציאה גרעין, עוד אחד גרעין, 10. נהיה 10, עשה שם שקד אחד. זה יודעת, יש לעשות. אך ממשיכה עוד פעם, עוד 10, עד שנגמר 10, עוד שקד. עוד 10, עוד שקד, עד 13 שקדים. איפה השקדים? אכלו אותם התולעים. למה זה מועיל לומר? מה, מה? למה זה מועיל? תנסה ונדבר אחרי חודש ותראה מה זה מועיל. אתה תראה איזה נשמה יהיה לך. איזה מעודן. משמיד את כל החיצונים והמזיקים למיניהם. זה זבנג נגד כל מיני מקטרגים ומפריעים, מציל מכל דבר ודבר. אז זה 130 פעם, יאמר אותם בכוונה. אז אמר לו לאהרון, קרב אל המזבח, כי לכך נבחרת. מה זה לכך נבחרת? אז יש כמה פירושים על זה. פירוש אחד, ידוע, הגמרא אומרת שאם אמרו לאדם להיות חזן ולעבור לפני הטבע, או נגיד, אין לנו חכם פה, מי יגיד דברי תורה? מזמינים מישהו, חבוד. אז פעם הראשונה יסרב, פעם שנייה יעשה ככה וככה, צעד פה וצעד שם, פעם שלישית מיד יקום. אבל אם הוא אדם קבוע, כמו חזן קבוע או חכם קבוע, לא צריך רשות, אלא תרב ומיד שאומרים לו, הוא לבד עולה, לכך נבחרת. אז זה לכך אמר לאהרון הכהן, לכך נבחרת. זה טעם אחד. טעם שני, אמר לו לכפר, כיוון שהוא עשה את העגל, אמנם לא במתכוון, זה היה בשוגג, אז לכך נבחרת שאתה תכפר. טעם שלישי, אהרון היה מתבייש, כתוב היה בוש. למה, מה היה מתבייש? איך אני אעמוד מול הקדוש ברוך הוא ואכפר על העם כשאני עשיתי העגל? אמר לו, עד רבה, אין ממנים שליח על הציבור, אלא אם כן קופה של שרצים מונחת לו מאחרי גבו. אז כך נבחרת, גם זה אחת הסיבות. עוד אמר לכך, כף, כף פתוחה וכף סתומה, זה כף עגולה, איך כותבים כך? אה? כף עגולה זה כף סגורה, וכף פתוחה זה יד מושטת. הכהן בעבודה בבית המקדש היה צריך לעבוד קמיצה. זה הגמרא אומרת, זו אחת מלאכות קשות שבמקדש. היה ממלא מלוא קומצו וסוגר את כף ידו ומיישר בבוהן ומיישר עם הזרת. ומה שנשאר היה שם כתורת. ממלא מלוא חופנה ביום הכיפורים, וכן עוד כל דבר שצריך לעשות חופן. זו אחת מלאכות קשות שבמקדש, כך אומרת הגמרא. אז אם כן, זה כף סגורה. ויש כף פתוחה, זה בברכת כהנים. ויפרוס, איך קוראים לזה? יפרוס כפיו. יפרוס כפיו אל השם. אז פורס את הכפיים, וכך אמר, כך, כף סגורה וכף פתוחה. אחר כך וישא את ידיו לשון רבים, ידו כתיב. בספר תורה כתוב ידיו חסר יוד, וצריך לקרוא ידיו. הרב נפתלי מירופשיץ עליו השלום אומר, מכאן ראיה נגד, הוא עצמו היה אדמור, אמר נגד האדמורים, החברים שלו שהיו,
הם לוקחים כסף בשביל לברך. אומר, צריך שיהיה ידו, יד פתוחה, יד פתוחה, אתה תיתן, אל תיקח. הם אומרים, עד הבא, הוא אומר לו, כדי שהברכה תחול, אתה תיתן כסף, על ידי זה הברכה תחול. ועד רבה, הרב חידה כותב הפוך, הרב חידה בספרו שם הגדולים כותב, אם אתה רוצה ברכה מאיזה חכם, תלך לחכם שלא לוקח כסף מאחרים. והוא יתפלל עליך, והתפילה שלו תעשה פעולה, מביא בשם המערית. אז אם כן, ראינו עד רבה, כמו רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר, אין לו קבר, עד היום יש שם גל אבנים וגדר מסביב, עשו גדר בשביל הכביש שלא יבואו יהרסו את המקום. מה העניין? הרב חיבת ירושלים היה לפני 300 שנה, כותב זה לא יפה רבי פנחס בן יאיר, בלי מצבה. אז בנו לו מצבה, קמו בבוקר, הייתה חרבה, פיצץ אותה בלי דינמיט, הוא פרר אותה. אחרי זה בנו עוד פעם, פעם שלישית בא אליהם בחלום, הזהיר אותם. אמר להם, הוא לא רצה להיענות מאחרים כל ימי חייו. כך בגמרא בחולין, דף זין, מביאה, שהיה מעשה איתו, שהוא הלך עם, לפדיון, עם חבר לפדיון שבועים. והיה לו חיטים שהיה נושא איתו לפסח, לפני פסח, והנהר גינאה. ואמר לו, חלוק לי ממך. אמר לו, אם לא תחלוק, גוזרני עליך שיעברו בך מים לעולם. מיד חלק ממנו. אז אם כן, אחר כך רבנו הקדוש בא, שמע ורצה לארח אותו, אמר לו, אני רוצה שתאכל אצלי. למה? אמר לו, לא, אני מימיי לא נהניתי מאחרים. אפילו אצל אבא שלי, מגיל 7, הכל עבדתי בעצמי ומהגיע כפיי, ניזונתי, לא מאחרים. אמר לו רבנו הקדוש, יש לו ולא רוצה. יש רוצה ואין לו. יש, אין לו ולא רוצה. אני יש לי ואני רוצה. אמרת הגמרא, גבה תורה ביניו ואמר לו די, לא. בחר רבי שלא זכה להכניס את רבי פנחס בן יאיר אליו. אז רבי פנחס בן יאיר לא נהנה מאחרים. התפלל על קברו, בזה מעלה גדולה מאוד. שמעת? תשמע טוב. כן, במקום למכור גרביים תיסע לצפת. ארדליים יש? עוד מעט אומרים, מחר יהיה שלג. כן, הנביא השקר אמר. כן, אז זה היה המעשה. והנה, ועשה ידו וברכו את העם. מיד היה מעשה עם נדב ואביהו. נדב ואביהו, הגמרא אומרת, זה מעשה, סליחה, הזוהר אומר, הזוהר אומר, ועלה קרנן ביומדה אחרי מות. עוד פעם, פרשת אחרי זה, עוד פעם יש פרשת אחרי מות, עוד פעם אומר, אחרי מות שני בני אהרון, קרובתם לפני השם ימותו. ואחרי זה אומר, עבודת יום הכיפורים. שואל הזוהר, מה נכנס פה עוד פעם? הרי בפרשת שמיני כבר כתוב במקרה של נדב ואביהו. אלא כתב רבי שמעון, ועלדה ביומה דה קרנה חרמות, ביום זה יום הכיפורים, בגין דישמעון עמה, והצטערון על איבודיהום דצדיקיה. לכל מן דהצטער על איבודיהום דצדיקיה, והושיט דמעין עליהם, מוריד דמעות עליהם, נמחלים לו, כרבי שמעון כותב, נמחלים לו כל עוונותיו, ולא עוד אלא יראה זרע יאריך ימים. אז אמרו שלוש מתנות יש פה. גם מתחפרים עוונותיו, שבוכה על אדם כשר, וגם זוכה שיהיה לו בנים, וגם זוכה לאריכות ימים. אז אומר, זה היה אצל נדב ואביהו. ולמה? כתוב, בנים לא היו להם. זה הפסוק אומר, בקרובה יקדש, אשר לא ציווה אותם, תצא אש, ימותו לפני השם. והיה, אומר, קרבו ויסעום בקטונותם וכולי, והזהיר אותם. מה הבנים לא היו להם? אומרת הגמרא, אם היה להם בנים, לא היו מתים. מה?
כשאדם, אז אומר כשאדם באים לקחת אותו עושה שלו מהעולם, הקדוש ברוך הוא לפני כן בודק ורואה אם יש לו איזה בן או יש לו איזה מישהו או פועל שעובד אצלו שיגרם לו מזה נזק, ולא מגיע לפועל הזה הנזק, בגללו ישאיר את האיש פה. לפי זה פירש, אני ראיתי דבר פלא, גם הרב יעקב מדובנה בכוכב מיעקב שלו כתב את הפירוש הזה, גם רבי אברהם אזולאי בחסד אברהם, והם לא ראו אחד את השני, ושניהם כיוונו לאותו פירוש על הפסוק גדול העצה ורב העליליה. זה כפול, גדול העצה ורב העליליה. העליליה זה העצה, זה גם כן סיבה. אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. למה אמר על כל דרכי בני אדם? שעיניך פקוחות על בני אדם. ואחר כך אמר לתת לאיש כדרכם וכפרי מעל עליו. השניהם פרשו אותו פירוש. אומר רבי אברהם אזולאי, שהוא היה קודם, לפני 500 שנה, אומר שאם למשל לפעמים בעל מפעל, הגיע זמנו למות, אבל אם הוא ימות המפעל יתמוטט ו-80 איש לא יהיה להם פרנסה ולא מגיע להם צער, בגלל ה-80 פועלים שהוא מחזיק, הקדוש ברוך הוא משאיר אותו בחיים. או למשל יש לו צאצאים שהם תלויים בו, מלמד אותם תורה או שהוא מחזיק אותם, אז ואם הוא ימות אז יקרה להם נזק ולא מגיע להם הנזק, אז הקדוש ברוך הוא משאיר אותו בגללם. אומר, זה פירוש גדול העצה על האיש ההוא עצמו, ורב העליליה מי שעלולים ותלויים בו, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. הקדוש ברוך הוא בודק אחד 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 אם מגיע לו הצער או לא מגיע לו הצער, ואז אם מגיע חס ושלום לא יבוא ולא יהיה, יאללה גויים. לתת לאיש כדרכיו זה אותו אדם, וכפרי מעלליו זה התלויים בו. אותו דבר כתב הרב כוכב מיעקב. אז גם כאן מנדב ואביהו, שאם היה להם בנים אז הבנים היו מגנים עליהם והם לא היו מתים. מיד כתוב שמה הרכיבו אש זרה. יש כמה טעמים למה מתו נדב ואביהו. כל הטעמים כתבו המפרשים רמוזים במילה אש זרה, שתי מילים, א' שין ז' ר' ה'. א' שהכניסו אש שלא ציווה אותם, זה אש. אחר כך שין למאן דאמר שטויי יין היו. מאיפה למדנו שהיו שטויי יין? כי מיד אחרי זה ציווה את אהרון יין ושחר ארטשט. אז הם אותו יום שתו יין לכבוד חנוכת המשכן, ומיד הלכו לקחו אש זרה והכנסו בפנים, אז היו שטויים, זה אש. זרה, זן, זרע, לא היה להם בנים. אם היה להם זן, אחר כך רש רחיצה, הם לא רחצו ידיהם ורגליהם, כי כך אמר שם אחר כך, רחצו ידיכם ורחצו ולא ימותו. משמע, שלמה הם מתו, נכנסו לא רחוצי ידיים ורגליים. זה רש. אחר נשאר עין, נכון? מה, מה? לא, ה, ה, סליחה. יפה. אמרת ה, הוראה, הורו הוראה בפני רבם. מורה הוראה בפני רבו חס ושלום. אז לכן זה אמר, אחר כך אמר, יין ושחר על תשת. היה עליו השלום, רבי יהודה אביה דה מודנה, היה גאון גדול בזמנו באיטליה. הוא בהתחלה לא היה מאמין בתורת הקבלה, ויצא נגד תורת הקבלה, כתב ספר ארי נוהם, הוא שמו אריה, ארי נוהם. והיה טוען שאין דבר כזה, אין דבר כזה גלגול, אין דבר כזה קבלה, כמעט פשט. וככה היה. אז הרב חידה כותב בשם הגדולים, שם בערך על שמו יהודה אריה דה מודנה, כותב שהוא היה בקיא 17 שפות, יודע אותם בעל פה, והיה רופא גדול גם, ותמיד חכם עצום, והיה בקיא בכל מיני מדעים, והיה בגיל 40 מסכן, אשתו השתבשה והשם ישמור, אחר כך יש לו שני בנים, לקחו אותם הנוצרים, העבירו אותם על דתם,
אז הוא סבל הרבה צרות. מזה היה שותה יין. שותה יין, לשכוח את הצער שלו. אז אמרו לו, למה עבודו שותה יין? זה לא טוב, אתה בא לבית המדרש, שתוי, לפעמים מרגישים שלא, הראש לא צלול. אמר להם, יש 70 טעמים למה לא לשתות יין, אבל הטעם של היין עובר את כולם. אז אמר להם אחר כך, אמר להם כך, אז הוא אמר דרשה, תוך כדי שהיה שתוי. אמר להם, כתוב, יין לשחר על תשת, מיד אחרי זה. על תשת, נשמה פסק. יין לשחר על תשת. אחר כך עוד פעם אומר, אתה ובניך, איפה זה אני אקרא את זה מתוך הספר, לא כדאי לקרוא בעל פה, אלא מתוך החומש. יין לשחר על תשת. אחר כך אומר, אתה עוד פעם פסק. מה קרה? פסק אחרי פסק, אלא על תשת. אחר כך אמר, אתה, הפסיק. אבל מתי, עכשיו זה מתחיל כן. מתי כן? אתה, אז מתי כן תשתה, ובניך איתך. מתי שאתה מחתן את הילד שלך, אז בחופה שמה תשתה יין, כמו שרבי עקיבא. מה עשה רבי עקיבא? הגמרא אומרת, חיתן את הבן שלו, ושתה, הוציא ינות, וחילק לכולם. והיה אומר להם, חמרה וחיה לפום רבנן ולפום תלמידיון. אחר כך היה אומר, לפום רבנן ולפום תלמידיון, חמרה וחיה. כפל, כפל בישר ובהפוך. למה? להגיד לאדם שיין בדרך כלל נותנים, תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. מרמינם, יין מנחם אבלים. אבל כאן זה לא בשביל אבלים, אלא זה חיים. לכן הוא אומר, סברי מרנן, זה חיים. לא בשביל זה, אלא זה לחיים. אז לכן היה אומר כך, זאת אומרת, אתה ובניך איתך. בבואכם לא אל מועד ולא תמותו. מכאן לא עליכם שבזמן שיש אבל לא יבוא ולא יהיה, משקים אותו יין. אחר כך אמר, חוקת עולם לדורותיכם. מה זה חוקה? חוקה זה ברית מילה. איפה ראינו? שהוא מברך. אשר קידש ידיד מבטן וחוק בשארו שם. חוק זה הברית, אז בברית מילה מביאים יין, ולא רק בברית מילה, בסעודה. איפה ראינו בירושלמי מובא רבי שמעון בן חלפתא, שמעת עליו? היה עני מרוד, רבי שמעון בן חלפתא. פעם אחת הוא והחברים שלו הלכו, עברו באיזה כפר, אמר להם בעל איזה איש שמה, יש לי ברית, בואו בואו, אז הלכו נכנסו לברית, נכנסו לברית, מובא שמה, הירושלמי מעריך במעשה. אחרי זה, עשה להם סעודה. ובעל הבית הלך הוציא יין ישן נושן, בזמן שסבא שלו התחתן. והוציא והתחיל להשקות כל אחד ואחד כוס יין. והיה אומר להם, אני מבקש, תברכו אותי, שמהיין הזה אני אשקג אתכם גם בחתונה של התינוק שנולד היום. שעשינו לו ברית היום, וכולם ברכו אותו כך. ואחר כך, אז מכאן למדנו שצריך לשתות יין, יין נשן. אחרי זה יצאו החוצה, רבי שמעון בן חלפתא הולך בדרך, פגש אותו, הוא המלאך של ביידן, פגש אותו. וראה אותו עצוב, אז רבי שמעון בן חלפתא שואל את המלאך, למה אתה עצוב היום? בסיס, כתוב שם בסיס, בסיס היה עצוב כזה. אמר לו, כי אתם ברכתם את הילד הזה, והוא צריך לקחת אותו תוך חודש לעולמו. אמר לו, טוב, מאיפה אתה יודע? אמר, יש לי פנקס, רשום שם מי צריך למות. השבוע, החודש, כל נסראללה, כל אלה צריכים למות. אמר לו, טוב, ואני איפה כתוב בפנקס? אמר, לא, אתה והחברים שלך לא רשומים אצלי בפנקס, אין לי שליטה עליכם. אמר לו, אין לך שליטה עלינו? כמו שאין לך שליטה עלינו, אתה לא תשלוט גם על הילד הזה. כמו שאנחנו ברכנו אותו היום, ברכה שיחיה. זה לא ידע מה לעשות, יצאה בת קול מהשמיים, אמרה לו, זהו, תחזור בך, תחזור הביתה, שיחזור למערה שלו. נלס, הלך ולחזרה. I going, no come back. גמרנו.
אז החזירו אותו. אז מכאן למדנו שצריך לשתות יין בשעת סעודת הברית. אמר חוקת עולם לדורותיכם. אחר כך אמר הוא להבדיל, זה עין של הבדלה. בין הקודש זה קידוש, ובין החול זה מוצאי שבת. אחר כך הוא בין התמה ובין הטהור, זה בפורים. תמה זה המן ימח שמו וזכר זכרו. ובין הטהור זה מרדכי, עד דלה ידע בין, זה טרח ורמוז. ובין התמה ובין הטהור. אחר כך הוא להורות את בני ישראל, זה סעודת סיום. סיימת שולחן ערוך, תעשה סעודת שתי יין. להורות בני ישראל. כל החוקים שדיבר אדוני עליהם ביד משה. אומר אז הנה יש לנו מתי כן שותים יין, מתי לא שותים יין. נכנס יין, יצא סוד. ואת ישרים סודו. כי לא יעשה, איך אמר הגאון מבינה, ואת ישרים סודו, זה יוד של יין. אחר כך עוד יוד יש, נו, יוד, יש ישרים, יש נביאים, נביאים, ביד הנביאים, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים, נכנס יין, יצא סוד. אומר הגאון מבינה, זה ראשי תיבות, יין, ישרים, נו, מה זה עוד יוד, נו? יראים, יפה מאוד, כל הכבוד לך. אז כתוב אצל יראים, מי אשר סוד אדוני ליראיו ובריתו להודיעם. הסוד נאמר בשלוש מקומות, אומר הגאון. ישרים, יראים, נביאים. וזה ראשי תיבות, יין, נזכה בקרוב, לשתות יין שמשומר בענווה מששת ימי בראשית, בבית המקדש, ימרה בימינו, אמן, סלע ועד, עסקו למצוות. עסקו ואמצו, שבת שלום, בשורות טובות. חבוד. תעלה ותצליח. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מסבור שנאמר.